Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill. Isaac kept to himself, drawing pictures and playing with his toys as his mom watched Christian broadcasts on the television. Life was simple, and they were both happy. That was until the day Isaac's mom heard a voice from above. Your son has become corrupted by sin. He needs to be saved. I will do my best to save him, my lord, Isaac's mother replied, rushing into Isaac's room, removing all that was evil from his life. Again, the voice called to her. Isaac's soul is still corrupt. He needs to be cut off from all that is evil in this world and confess his sins. I will follow your instructions, Lord. I have faith in thee, Isaac's mother replied, as she locked Isaac in his room, away from the evils of the world. One last time, Isaac's mom heard the voice of God calling to her. You've done as I've asked, but I still question your devotion to me. To prove your faith, I will ask one more thing of you. Yes, Lord, anything, Isaac's mother begged. To prove your love and devotion, I require a sacrifice. Your son, Isaac, will be this sacrifice. Go into his room and end his life as an offering to me to prove you love me above all else. Yes, Lord, she replied, grabbing a butcher's knife from the kitchen. Isaac, watching through a crack in his door, trembled in fear. Scrambling around his room to find a hiding place, he noticed a trapdoor to the basement hidden under his rug. Without hesitation, he flung open the hatch, just as his mother burst through his door and threw himself down into the unknown depths below. היי, אתם ניג' גיימינג, והיום אני משחק למה לא קראתי את זה לפני? The Binding of Isaac. זהו, כל השאר אני לא אקרא. סתם. מה שהראיתי לכם עכשיו זה היה התחלה של ה... זה, בלה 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 בלה. מה יש לי? מה יש לי? רגע, תנו לי תורה, פוקוס, פוקוס, פוקוס. אוקיי. אז המשחק הזה הוא די ישן יחסית. נחץ על סטארט, רגע. יש לי... לא. כל נעמוד לי סטארט, מאפן. ככה, כפי שראיתם לפי עכשיו הסרטון הזה שהיה, אז אתם יודעים על מה מדובר. עכשיו אייזיק בגלל זה בוכה, ועכשיו הוא בתוך המרתף צינוק הזה. ויש פה כל מיני אויבים שאני צריך לחסל אותם, זאת המטרה בתכלס. ואם עדיין לא הבנתם, המשחק הזה, אוקיי. נכנע, what the fuck? מה שאני אסתכל במשחק הזה, שאם אני נפסה זה הכל מההתחלה, זה בסך. אז כדי לסיים אותו זה יהיה ממש קשה. אז ככה, אם לא הבנתם את זה עד עכשיו, המשחק הזה נכנס למשחקים חמודים כאלה. ו... מקסימום אני אעשה עוד פרק. זה לא... או, what the fuck is that? או לא לא, זה נייס. תיארתי לעצמי שיורה איתה. זבוב, זבוב, תרוג אותו! לב! קקי. אין קקי. עוד קקי. יש לי קקי. מה? הופה. בוס, בוס, בוס. יש לי מפתח? אין לי מפתח. בוס. אוקיי. איזיק וייץ. ורסוס. What the fuck, לא ציפיתי, what the fuck? אתם רואים אותי?
אוקיי. וואו, מה, איפה קיטי? טוב, אין להם ראש, אבל... עדיין. אז ככה, אם אתם רוצים עוד במשחק הזה, כמובן תגיבו. לא, אני הולך לעשות איזה סדרה. אבל עדיין עוד. מה זה, מה יש לו בטוסיק? אוקיי, יש לו... זה היה קל. מה זה פאק, זה היה קל לנצח. לא צריך. הופ, בום, בום, בום. בוא נה, אפילו לא מנסים. בוס, קדימה. יש לי שלושה פצצות. לא, שלוש פצצות. לא. לא סובל אותו. אבל אותו רק פצצה זה מה זה שוס. לא, אבל הפצצה. אוקיי. לא, תביא לי. אני עוד לא מפסיד עוד פעם לבוס. מה? וואו, הוא אוכל קקי. אז איפה שיש קקי? תרחק מהקקי. הוא עושה קקי, הוא אוכל... יופי. הוא אוכל את הקקי של עצמו. בום! מה זה? טוב! רגע, יש עכשיו סופר כוח? מה, אז מה זה שווה? שווה! אני רואה יותר מהר? לא. זה לא. זאת אימא שלו. איזה בסה? מה קטע עם העיניים? מה לא? אני לא אוהב את זה, אני לא אוהב את זה. איזה... למרות שמסתכלים על העיניים, הוא עדיין היה כזה טיפה, טיפה חמוד. על איזה שונים. היה פה אבן. מה יש לו? תפיקי. לב. מה הקטע שלהם? מה? הם מפחדים ממני. הם יורים דם. וואה, מה זה? נאץ. אתה משתמש בנאץ הזה? או! למה הוא שינה צבע? שינה צבע קצת, נכון? זה רק אני. והנה הוא חוזר לצבע הרגיל. הנה. השאלה, לא יודע. יאללה בוס. עוד פעם הבוס הזה מצחתי מקודם. וזה עכשיו אפילו יותר חזק. מה זה? פאק יו! פוצץ! אה, זה היה רחוק. בוא. יש! יש! זה חמוד הוא כזה. קיבלתי את הנעל של האימא. לא צריך לב. אני עכשיו עם נעליים. אני עוד יותר אישה מקודם. וואו, איזה סורא, מה זה? איפה לא מגדלת כזאת? What the freak? לא, אני הבנתי. You unlock Eevee, סוס. בואנה, אף פעם לא קרה לי.
זה? אולה, לא! אתן... טוב! פעם שונה! אבל יש לי רק שתי חיים כאלה, מה קרה? טוב! זה מתנה... קקי! טוב, אז אני סופר... יש לי איזה כוחות זה או שאני סתם סופר? סתם סופר. וואה, קצת, מה זה היה? מהר. סופר כוח, אולי אני אלך לפה כי יש לי מפתח. מה זה עושה? לא, לא יודע. יד נגלי. הולה, מה זה בחיים לא הגעתי? בחיים לא הייתי דבר כזה? אוקיי. מה זה? חדשים לי כל הדברים האלה. אוי, לא, זה מצטרו, מה אתה? שיט, אני הולך למות, מה עשו, עציתי? איזה דלת? זה... אוי, לא יודעת. אומי גאד, what the fuck? מה? אני ממשיך? מגניב, אבל עם חיים אחד. יופי! אני לא אשרוד יותר מדלת אחת. אני אלך הזאת, כשיש פה. חיים, אבל איך אני אגיע לשם? איזה... אי אפשר להגיע לשם. משחק מנהיג! עוד אחד, יופי. מה זה כזה? עוד כמה יש לי, מה? אני לא יודע. עוד שבע? עוד שבע? אוסם. נו מה, אבל יש לי קצת חיים. טוב. Time to be super strong. Dalian. Get up, there's only a tomb, what's on there? Damn it! Ah, again, spit, man, it's a hot time. What's that? I'm going to go to the shop. I'm going to go to the shop. אז זה דווקא די קל. סופר אליאן. רואים את זה? יאללה, סטייק. יופי, זה הולך יותר קרוב. לא. יופי, זה הולך יותר קצר. יופי. אני נשאר לי עוד שתיים, אני עובר דלת. חוזר אחורה. אתם רוצים שיהיה פרק קצר או ארוך? שעה ואין לחינם. כן, כנראה שאין לי ברירה. צריך עוד חיים, מה אני אעשה? מה יש פה? אוקיי, פאק יו. חיים אחרונים, אני חייב לצליח חברים. לטס גו! טוב. הלך לא רע. זה הכל היום, מקווה שאהבתם, עשו לייק, תגיבו מה שבא לכם, אם אתם רוצים שאני אמשיך, תגיבו מה עם אתגר השבוע. דרך אגב, צילמנו את אתגר השבוע, יעלה ממש בקרוב, השבוע הזה אני מקווה, אולי אפילו לפני הסרטון, אולי לפני שאני אעלה את הסרטון הזה אפילו, נראה לי. לא בקצב שבא על מלא. סתם, אז אם אהבתם לייק, סאבסקרייב, תגובה, ותראה בפרק הבא, ביי! צלחמוד.